מה קורה סטוביסטים? אני שלומי כהן, והיום אני אראה לכם איזה ציוד צילום וציוד תאורה ארזתי לצילומים בחו"ל. אז אני נמצא עכשיו בוורשה, בפולין. זה טיול חופשה רגיל שעשיתי, אבל הפעם החלטתי שאני רוצה לעשות גם צילומים בחו"ל עם דוגמנית. מצאתי דוגמנית באינטרנט, חיפשתי באתרי דוגמנות, גם פולנים וגם בינלאומיים. מצאתי דוגמנית, קבענו צילומים, ואז הבנתי שלקחת סתם מצלמה ועדשה אחת כמו שאני בדרך כלל עושה, זה לאו דווקא מספיק, והייתי רוצה לקחת גם ציוד תאורה ואולי קצת עדשות אחרות, אבל מצד שני גם רציתי לארוז כמה שפחות. אז איך עדיין לקחתי כמה שפחות ציוד ועדיין שמרתי על גמישות מרבית בצילומים שלי עם הדוגמנית, ועכשיו אני אראה לכם מה בעצם ארזתי. אז מה שהיה חשוב זה כמובן לארוז כמה שפחות ובתיק הכי קטן. אז לקחתי, החלטתי שאני רוצה לקחת איתי את התיק הזה, זה תיק של קאטה, דגם 465, DR465. תיק יחסית די ישן שקניתי לפני המון זמן כשהייתי עוד בתחילת דרכי בצילום, אבל הוא עדיין מעולה ועדיין מתאים לי להרבה צרכים. היתרון שלו זה שיש לו תא צילום כאן בצד התחתון, צד, חלק מרופד, ויש לו חלק גם לאביזרים אישיים בחלק העליון שלו. אז פה בעצם ארזתי את כל אביזרי הצילום העדינים והחשובים יותר, שאת התיק הזה תמיד לקחתי איתי על הגב. בחיים, בחיים, בחיים אני לא אשים ציוד צילום שביר ועדין במזוודה, כי היא יכולה לאבד, יכול לקרות איזה משהו בדרך, וגם מתייחסים למזוודות לא הכי יפה. זה היה חשוב לי שכל הציוד העדין והחשוב יהיה איתי. אז זה היה בערך מגבלת המקום שלי, ועוד קצת מקום לדברים קצת פחות עדינים במזוודה. אז מה הדבר הראשון שהכי חשוב לקחת? כמובן זה מצלמה והעדשה. המצלמה והעדשה שאני בדרך כלל לוקח איתי לטיולים בחול, זה מצלמה של קנון 5D מרק 3, והעדשה של 35 מילימטר F2 מיוצבת. זאת עדשה שהיא נהדרת גם לפורטרטים, גם לצילומי נוף, אמנם לא כל כך רחבים כמו שהייתי רוצה, אבל עדיין מתאימה להרבה מאוד סיטואציות, והיא גם קטנה וקלה, אז היא מאוד מתאימה לי לחול, וזאת בדרך כלל העדשה שאני לוקח. דבר שני, רציתי לקחת עוד, לפחות עוד עדשה אחת, כדי שיהיה לי איזשהו פרספקטיבה שונה כשאני מצלם את הדוגמנית, וגם לתמונות אחרות. בסופו של דבר השתמשתי בזה גם עבור תמונות אוכל במסעדות שאני מאוד אוהב לצלם. אז לקחתי עדשת קנון 85 מילימטר, F1.8. זאת עדשה שהיא גם זולה, גם קטנה, גם יש לה צמצם פתוח, היא מעולה. היא ממש מתאימה לי בדיוק למה שהייתי צריך. וגם נותן פרספקטיבה מאוד שונה מ-35 מילימטר. בין 35 ל-85 מילימטר יש הבדל די יפה באיך שהתמונה הסופית הולכת להיראות. הדבר הבא, הכי חשוב, זה סוללות. בדרך כלל אני טס עם סוללה אחת ואולי עוד סוללה אחת גיבוי. אני חושב שיותר קל לקחת סוללות מאשר לקחת מטען. זה גם יותר נגיש, אפשר פשוט להחליף סוללה, לא צריך כל הזמן לדאוג להתנות. אז לקחתי איתי שלוש סוללות נוספות וזה הספיק בדיוק למה שהייתי צריך. כמובן שהייתי חייב לקחת גם כרטיסי זיכרון נוספים, כי אם אני עושה גם צילומים עם דוגמנית וגם יש לי את כל התמונות שלי של נוף, אוכל, צילומים עם זוגתי, שלא יפריעו אחד לשני, שיהיה מספיק מקום לכולם. לקחתי כמובן שני כרטיסים, כי המצלמה שהיא מקבלת שני כרטיסי זיכרון, CF ו-SD, ככה גם יש לי מספיק מקום וגם יש גיבוי לכל אחד מהכרטיסים. ופה אנחנו כבר מתחילים להגיע לציוד של התאורה. מבחינתי תאורה צריכה להגיע מהצד, אף פעם לא מהכיוון של המצלמה. היא יכולה להיות מוקפצת מקירות, היא יכולה להגיע מכל מיני כיוונים, אבל אף פעם לא מהכיוון של המצלמה. אז התחלתי מלקחת משדר X1 של גודוקס, זה משדר שהוא קצת קטן יותר מהאקספרו ולכן העדפתי אותו. וכמובן עבור התאורה עצמה לקחתי פלאש של גודוקס TT685, זה פלאש ספיד לייט שהוא קטן, לא רציתי לקחת משהו עוצמתי יותר כי עם פלאש אחד אפשר לעשות המון, אז הוא מאוד התאים לטיול בגלל שאפשר לקנות לו סוללות, אם נגמרות לו הסוללות, אני יכול לקנות לו כאן עוד סוללות, לא צריך לקחת איתי מטען, לא צריך לקחת איתי סוללות ליתיום נוספות. האמת שלא לקחתי לו סוללות בכלל כדי לחסוך במשקל בדרך לפה וקניתי את הסוללות כאן. ואפילו שאמרתי שפלאש אחד מספיק, עדיין לקחתי איתי פלאש אחד קטן נוסף. ההבדל הוא שהפלאש הקטן הזה הוא מאוד נייד, הוא נכנס לכיס האחורי של המכנסיים, אפילו גם לכיס הקדמי. יש לו משדר קטן שמגיע איתו, זה נקרא פלאש QQ20. הפלאש הזה גם מגיע עם ג'לים, מה שנתן לי גם את האופציה לצבוע את האור בצבעים אחרים ולתת כל מיני אפקטים מגניבים. זה פלאש שאני בדרך כלל משתמש בו לצילומי מנות במסעדות, אם אני לוקח את המצלמה ורוצה לעשות צילום יפה של מנה, אז אני מוסיף גם את הפלאש הזה ומקפיץ אותו מאיזשהו קיר לידי. אז בכל מקרה התכוונתי לקחת אותו לטיול, אבל הפעם זה גם שיחק לי בצורה טובה, בגלל שיכלתי לשלב אותו עם הפלאש של גודוקס.
ואם אנחנו כבר מדברים על איך שילבתי אותו, בגלל שלפלש הזה יש משדר קטן, יכלתי לקחת את המשדר הזה, לשים אותו מעל ה-X1, ואז בעצם כל פעם שהבזקתי מהמצלמה, גם הגודוקס פעל בגלל שה-X1 הפעיל אותו, וגם המשדר הקטן שהיה מעל ה-X1 הפעיל את הפלש הקטן. וככה בעצם יכלתי לעבוד עם שני פלשים של חברות שונות לחלוטין, ושניהם הבזיקו לי באותו זמן, ויכלתי לעשות כל מיני משחקי תאורה מאוד מאוד מגניבים. בדרך כלל כשאני לוקח פלשים איתי לצילומים, אני צריך שמשהו גם יחזיק אותם איפשהו. למזלי, הייתה איתי זוגתי, אז ידעתי שהיא תוכל להחזיק לי את הפלש איפה שאני אצטרך, וכך אני אוכל גם להקפיץ אותו איך שאני ארצה, או לשים אותו מאיזה זווית שאני ארצה. אבל מה שאני יודע שבדרך כלל, קשה לה קצת להחזיק את זה למשך הרבה זמן, אז רציתי איכשהו להקל עליה. אז במקום לקחת עמוד תאורה איתי, אפילו אם זה חצובת אופנוע או כל חצובה אחרת, זה עדיין תופס הרבה מקום המזוודה ומשקל. רציתי לעשות איזשהו פתרון יצירתי, ואז חשבתי על מונופוד. אם אני לוקח מונופוד ומחבר אותו לפלש בבסיסו, אפשר להניח את המונופוד על הרצפה, אפשר להחזיק את המונופוד גבוה יותר, וזה נותן כבר הרבה הרבה יותר אפשרויות להעמיד את הפלש בצורה נוחה ורק לתמוך בעמוד, מאשר להחזיק את הפלש עצמו באוויר, שהוא קצת כבד יותר. בעצם רוב המשקל של הפלש נתמך על ידי המונופוד, ולא על ידי הבן אדם שמחזיק אותו. לגבי הריכוך של התאורה, אז מה שרציתי לעשות זה בדרך כלל להקפיץ את זה פשוט מקירות, יש פה הרבה קירות לבנים בדירה שלקחנו, וכבר מראש חשבתי על זה שאני אוכל פשוט לקחת את הפלש, להקפיץ אותו מקיר, על ידי זה אני הופך את הפלש ממקור אור קטן למקור אור הרבה יותר גדול, ובעצם כל הקיר שלי הופך להיות מקור האור, וזה נותן לי אור מרוכך לדוגמנית שאני הולך לצלם. ככה בעצם תכננתי לרכך את האור שלי, אבל אמרתי שיכול להיות שיהיו מצבים וכל מיני סיטואציות שלא יהיה לי קיר בדיוק במקום שרציתי, אז כן רציתי לקחת איתי איזשהו מודיפייר שיהיה מאוד קטן ונייד, ובשביל זה לקחתי את הסנדיסק. סנדיסק זה מודיפייר שכבר ראיתם בכמה סרטונים הקודמים שלי, זה מודיפייר עגול, שהוא מתקפל לגודל יחסית מאוד קטן, אפשר להשתמש בו גם כרפלקטור, אפשר להשתמש בו גם כמודיפייר, לשים את הפלש בפנים ולראות איתו. ובעצם הוא איתי מאוד מאוד למה שחיפשתי, ולקחתי אותו איתי. דבר נוסף שלקחתי כדי לנסות להקל על זוגתי עם סחיבת המונופוד והתאורה איפה שצריך אותה, זה קלמפים. קלמפים זה פשוט צוותות קטנות שאפשר לתפוס אותם לכל מקום שרוצים, לדלת, לשולחן, לכיסא, ולהרכיב פלש עליו. ברגע שיש לי את הקלמפ הזה, אני בעצם יכול לשים את הפלש שלי כמעט בכל מקום, להפנות אותו לכל מקום, וגם על הקלמפים האלה יש איזשהו סוג של ראש כדורי שאפשר לכוון את הפלש לאן שרוצים. זה היה מאוד מאוד נוח ומאוד יעיל כדי לשים את הפלש איפה שאני רוצה, והוא בהחלט עזר לי בחלק מהמקרים, וגם גרם לכך שזוגתי לא הייתה צריכה להחזיק עבורי את התאורה. והדבר האחרון שלקחתי זה מיקרופון, כדי שאני אוכל להקליט לכם את הסרטון הזה ועוד סרטונים אחרים שעשיתי, כדי שתוכלו לראות איך התמונות צולמו מאחורי הקלעים. מקווה שנהניתם, מקווה שזה נתן לכם רעיונות איך לארוז את הציוד שלכם לחול. כמו שאמרתי, אני מעדיף לארוז כמה שפחות ציוד שנותן לי הכי הרבה אפשרויות לצלם איתו. אני לא חושב שצריך לארוז את כל העדשות שלכם, כל ציוד התאורה, חצובות, אני לא רואה את הצורך לזה. ולהפך, אני גם חושב שזה גרם לי להיות קצת יותר יצירתי עם התאורה שלי. תמיד כשיש לכם משהו שמגביל אתכם בצילום שלכם, בסופו של דבר זה גורם ליצירתיות, כי יש לכם בעיה שאתם צריכים לפתור אותה. אז גם לקחת פחות זה דווקא יכול להיות יתרון ולא רק חיסרון. מקווה שנהניתם ומקווה שזה נתן לכם רעיונות חדשים לאיך לארוז את הציוד שלכם. אם יש לכם שאלות, תרגישו חופשי לעשות אותה בקבוצת סטרוביסט בפייסבוק או כאן בתגובות לסרטון. אני שם כדי לענות לכל שאלה ונתראה בסרטונים הבאים. ביי!